וזאת אני עושה כיף להראות הכול. נכון, ואת מי הוא בחר? למי מפוצצים את הבועה? הילה או עדי. הם מתלחששים להם בסוד, או עדי ללי. מי נוסעת מחשמונאים עד לרעננה? כן זאת הילה. הילה או עד. החתונה שני אוהד ועיר. מי עושה לו לוק חדשני? הילה ברכה. מי מתפללים ליומיות אחרי החתונה? זה אוהד והילה. עוד מלפני האירוסין יש להם רהיטים. זה אוהד והילה. הזיה חיים שלי, חיים שלה. עושים חיקויים וקולות ופשוט חוצ'לטות, והם מדברים באמת כל הלילה. הכל מתקתק לאחרונה, לפני שבת וכבר תמונה, קפה קר והקצפה. בגללה הפסידו במשחק, עושה טסים כל שנה, מה יהיה איתכם יאללה? מתים על המדף של הבשמים, פוני רגיל הוא לא מסכים, אוהדי שלנו. הוא שונא כנפיים, זה מוזר, המפוזר מכפר עזר, תקליט שיר כמו הילה או עדי. החתונה הכירו באלבו, לא, לא פשוט, עדי ללי. והם מאירים בטירוף את הלילה. אוהבים אתכם מאוד, הילה או עדי. שרק תזכו לשפע ושמחות, עדי ללי. כיף שנפגשו המשפחות, שחקן הלל ויובל. יאללה בוא נחזור לריקודים, אתם זוג מדהים, אוהבים אתכם לאללה.